4. 100 שקל, לא יקר. LP 4? אז הוא רואה תמונות, הקטן הזה כזה. לא, כן, כן, לשמוע רדיו ושירים. לא, יכול לראות LP 4. גם לראות, כן. אני מכיר אותו. אולי לא פתחנו את הבזק. לא, רפרש, רפרש. שי, עכשיו אתה תלחץ יוסי ביטון בגוגל כבר יום ראשון. אלפי תמונות אתה תראה, סרטונים עליו. כן, אבל אתה משתמש ביוטיוב, אני לא נכנס הרבה ליוטיוב. למה? אבל אתה יודע, יש לך הרבה כניסות.